כמובטח, המשורר מתי שמואלוב, שזה אתה יצא ספר שירה וחדש, עברית מחוץ לאיבריה המתוקים, בהוצאת פרדס. שלום מתי. שלום, מתי. בוא נציג, מתי שמואלוף הוא סופר ומשורר, בין הספרים שהוא כתב, שירה בין חזז לבין שמואלוף, למה אני לא כותב שירה והישראלים, האסון מתחיל בארוחת עסקים, שזה השם שאני חייבת מכל השמות של הספרים שלך, כי זה שם גרני, מקלחת של חושך וסיפורים נוספים, שזה היה ספר פרוזה, מתי שמואלוף השתתף בעריכה של אנתולוגיות כמו אדומה, אנתולוגיה לשירה מעמדית, תעודות זהות, הדור השלישי כותב מזרחית, לצאת, אסופה נגד המלחמה בעזה ועוד. הוא היה בין מקימי ומשתתפי גרילה תרבות, שאיחדה בין יצירה תרבותית לבין מאבקים חברתיים. ובשנים האחרונות, מתי, אתה חי בברלין בעצם. נכון. גם אני חלק... חי בברלין, נוסע הרבה לישראל, אבל כן, חי בברלין. Okay. וחלק, לא מעט מהשירים בספר החדש עוסקים בזה, גם בהגירה, גם בגעגועים, גם בשפה. נדברנו אולי שתקריא לנו שיר שלך, שאני חושב שבזה הוא עוסק, איש בן יודן דיכטר, אני מבטא את זה נכון? כן, איש בן יודן דיכטר. אני משורר יהודי. אז בוא תקריא לנו את השיר. איש שרי בעברייש. איש כותב עברית. דופרקס, ברור שרייבה איש עברייש עם ברלין. וואלה, לא יודע. איש כאן איש שרייבן גוט אינגליש עודה, נטור איש כאן גוט דויצ'ן, ואני גר בך. ונבס דודנקה, וויס דיין הארץ, מתמיין וורטה, ואיפה אתה גר עכשיו בין המילים האלו? איש בין אין לחמן, איש בין אין שלכט יודן, איש אימגרנט פון עיראק, איש בין יודן ונד איש בין ערביש, Und warum kein viele Hebräisch in dein Staat, aber so viele andere Immigrant? Ich weiß, ich weiß. Und jetzt, jeden Tag, ich frage das immer Fragen und du sagst, bitte, wir können tanzen und nicht vergessen. Aber kashay irkot, sheyesh betoch habeten sheli, sefer Torah boer velo ukali. זה מאוד יפה. אני נורא אוהב את המשחק הזה בין האיש לאיך הגרמני, כן. שהוא אני. זה שם אותך במקום קצת, בתור קורא שלא דובר גרמנית, זה שם אותי במקום קצת מבולבל, כי אני לא לגמרי מבין את כל מה שאתה כותב. אתה לא מתרגם את כל מה שאתה כותב שם בעברית גרמנית כזאת. נכון, שזה גם גרמנית שבורה, אבל גם עברית שבורה, וגם אנגלית וגם ערבית, כי וואלה זה גם בערבית. כן, זה היה מושפע מספר דווקא שנכתב בישראל של תומר גרדי, Broken German, שהוא כתב ספר שלם בגרמנית שבורה, ופתאום חשבתי על זה שאני מדבר בחלק מהזמן באנגלית או גרמנית, או בשילוב כזה של ארבעת השפות שיש לי, שזה אנגלית, גרמנית, עברית וערבית, ושאני לא כותב בשפות שאני חי בתוכם, אז החלטתי לכתוב שיר, ולמען המאזינים שלנו, זה הכל כתוב בעברית, אז... זה לא כתוב באיזושהי שפה אחרת, הכל בעברית. לא, גם בוא נגיד למען המאזינים שלנו ששאר הספר בעברית, שלא חשבו שעכשיו זה ספר בגרמנית. זהו, זה המשפטים האלה כתובים באותיות עבריות, אבל מבטאים מילים בגרמנית. אבל איך זה להיות מתי משורר שכותב בעברית? עברית זו השפה שלך בסופו של דבר. נכון. שחי במקום שבו לא כותבים עברית ולא מדברים עברית. אתה לא חי במקום של השפה שלך. איזה מין חברה הזאת? נכון, אבל רק יש עברית, כלומר, זה לא שאני נמצא באלסקה בלי מהגרים ישראלים, אני נמצא במקום שיש בו קרוב ל-10,000 ישראלים ועוד כמות לא קטנה של יהודים, אבל זה להיות השפה הופכת משפה של רוב לשפה של מיעוט, לשפה יותר סודית מאשר שפה שהיא מדוברת בכל מקום, ויש איזו בחירה שאנשים שחיים ככה במצב של הגירה צריכים לעשות, אם הם שומרים על הקשר לשפה או שהם מנסים להיות בשפת המקום לגמרי, להפוך להיות... והבחירה שלי זה להחזיק בעברית הכי חזק ולהמשיך ליצור בעברית, למרות שאני בעצם כותב אני מפרסם בישראל, ולפעמים אני מופיע שם וקורא גם באנגלית או בגרמנית, אבל הבחירה שלי היא לכתוב את רוב היצירות שאני כותב בעברית. אתה מתרגם את היצירות שלך לגרמנית? יש ספר שיכול לצאת שם אולי? אני לא מתרגם, אבל אנשים אחרים מתרגמים ואני נעזר בהם, אבל לא הוצאתי עוד שום יצירה, נגיד ספר שלם בגרמנית.
זה תחושה נורא, זה נותן תחושה נורא תלושה, גם בתוך השירים יש תחושה של תלישות, של זרות, של נוודות, אתה, התחושה היא שגם אפילו כשאתה מתגעגע, אתה מתגעגע לתחושה של זרות, אתה מרגיש זר בכל מקום. נכון, אני שואל את עצמי את כמה הספר זה באמת ישראלי או לא ישראלי, כי לכאורה אני גר כמעט 4 שנים מחוץ ישראל, אבל, ולומד שם, אבל מצד שני, אני מאוד, אני 41 שנה חייתי, מתוכם 17 שנה בתל אביב, אז אני חושב שגם ישראל עצמה בנויה על תחושה של תלישות מסוימת, כי הציונים שבאו לכאן, הם נקטעו מאירופה, והמזרחים שבאו לכאן נקטעו ממדינות ערב, והזרות הזאת היא קיימת, נגיד, יש פה אוכלוסיות שמרגישות זרות עדיין בתוך ישראל, אז אני חושב שיש בזה גם מרקם ישראלי שאני עדיין לוקח איתי מישראל, אבל יש בו גם, אני לא יודע אם אני משתוקק להיות זר, אני חושב שלא, אבל אני... זה קשה להיות זר, לא? קשה מאוד. כן. אבל מצד שני, אני כן רוצה להציג את זה, כלומר, אני רוצה, נגיד, בשיר הזה שקראתי הזה, לא רציתי לתרגם אותו לגמרי, רציתי להרגיש שלפעמים אני אתרגם, לפעמים יש תחושה של זרות, ובין הדברים שאני עושה שם, יש לי קבוצה שקוראים לה פואטיק חפלה, שאנחנו עושים הקראות שירות בשירה ואמנות בכמה שפות, ולא תמיד יש תרגום, אז אתה בעצם מהלך בתוך הרובעים של העיר, בלי תרגום לפעמים, שומע אפריקאית או ערבית, והגרמנית היא מיעוט, אז ככה, זה מאוד מעניין אותי התחושה הזאת של להלך בתוך שירים של מישהו, בלי לתמיד להבין את כל המשמעות, אלא להרגיש אותם. זה בהחלט התחושה שלי הייתה כשאני קראתי את השיר הזה, אז מבחינה הזאת גם הקורא מצטרף לתחושה הזאת אצלך. מה קורה לעברית אבל? השם של הספר הוא עברית מחוץ לאיברי המתוקים. מה קורה לעברית מחוץ לאיברי המתוקים? כן, אז העברית היא נשברת לחופי השפות האחרות, היא מתפוררת, היא מתחילה כמו בניין שעומד מול הים, היא מתחיל להתקלות מהרוח של המלוכה של המים, וככה העברית, וצריך המון תחזוק, אז אני קורא המון, אנחנו עדיין חיים בעידן האינטרנט, אז אני לא באמת מרגיש הרבה שאני משתחרר ממה שקורה כאן בישראל, מהפייסבוק שלי או משהו כזה, אבל יחד עם זאת צריך לתחזק אותה, כלומר צריך, אני אישית בחרתי לי כמה ערוצים שאפשר גם להרגיש אותם בספר, בין השאר אני לומד תלמוד או הולך לשמוע דברי תורה בבית כנסת, אז בשביל זה צריכים לשמוע מילים שמגיעות שהם אפילו לא בישראל אומרים אותם, למשל אני יודע, יש שם אשורית או כמה מילים כאלו שאני מדבר עליהם. וכשהיית פה בתל אביב או בחיפה, לא משנה, הלכת לבית כנסת? או שזה חדש? האמת היא שלא מצאתי את הבית כנסת שלי אף פעם, אבל למדתי במדרש במשך שנתיים בירושלים, במזרח שמש עדיין קיים, זה בית מדרש שמלמד על יהדות מהמקורות המזרחיים שלה. תגיד, עוסקים הרבה בשנים האחרונות בניתוק הזה של הספרות שנכתבת בעברית מהמדינה שדוברת את השפה. זאת אומרת שיש כל מיני ספרות, כל מיני מקומות שבהם כותבים וקוראים עברית, אבל לא בישראל, שלא צריך את הדבר הזה. יש כמובן דיבור על ניו יורק וגם כמובן ברלין. יש לזה קיום לדבר הזה? מאוד. יש לזה קיום ממשי. זה יכול להגיע למקומות רחוקים גם, כלומר, למשל, שאני מאמין גם שיכול להיות יום שמישהו שהוא לא יהודי ולא ישראלי, אלא רק למד את העברית ואוהב אותה, יכול לכתוב רומן מחוץ לישראל. כמו שילד אריתראי בישראל, שגר פה כל החיים ומדבר עברית, יכול לכתוב רומן מתישהו ולהשתתף בתחרות ספרותית כזאת ואחרת. אני... אבל אתה חייב את הקהל הישראלי בסופו של דבר, לא? אתה חייב את ישראל כאיזה סוג של מקום שיקבל את הדברים האלה. זאת שאלה, באיזה מידה נכון, כן, אתה רוצה את ה... ברור שהיום המרכז של העברית נמצא בישראל, אבל כשאתה כותב, אתה לא נמצא, גם בישראל, אתה לא נמצא בעצם מול הקהל שלך, אתה נמצא מול עצמך לבד, ולכן המון כותבים... יכולים לצאת מישראל ולכתוב את הספר שלהם במדינה אחרת ולחזור. אבל ככה, אני לא יודע אם אני, למשל, אם אני חי בישראל, אני לא יודע כמה זמן אני אחיה במקום בין לבין, אבל בעיקרון אני חושב שזה, אנחנו משתלבים בתרבויות העולם שגם הם, יש אנשים שמגיעים ממקומות אחרים וכתבו ספרות נפלאה ו
אני חושב שזה דווקא מעשיר, כי העברית תמיד חיה עם דיאלוג עם שפות אחרות, ויצירות הכתבו מחוץ לישראל, כמו תלמוד הבבלי, או... אוקיי, מתי, אני מבינה שיש השקה לספר הזה? אולי תגידי? כן, אני עושה השקה ביום שני הקרוב, ב-16 לחודש. שבוע הבא? כן, שבוע הבא, בקפה שפירה בערב עם דוברים ומוזיקה, ויהיה כזה חפלה מוזיקלית עם המוזיקאים של המקום. אוקיי, אז בהצלחה עם הספר, ותודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה על השיחה הזאת. תודה. עברית מחוץ לאיברי המתוקים בהוצאת פרדס.